אנחנו יכולים להיות גאים מאוד בישראל ובתעשייה שלה. סטארט-אפים הישראלים נמכרים במיליארדי דולרים. בכל מחשב כמעט יש מעבד שמיוצר כאן בישראל, ובכל טלפון חכם יש משהו ישראלי. אבל יש תעשייה אחת שלעיתים אנחנו יכולים להיות פחות גאים בה. תעשיית הנשק הישראלי. איך הפכה ישראל למעצמת ייצוא ביטחוני שמכל העולם באים לראות אותה? אז אנחנו באמת מוכרים להמון מדינות, אנחנו מדברים היום על איזה 130 מדינות ברחבי העולם. זה כולל מקרים כמו למשל הפיליפינים, שנאמר על ידי הנשיא באופן מפורש שהסיבה שהוא רוצה לקנות נשק מישראל זה בין השאר כי ישראלים לא שואלים שאלות. תותרת כבר קנה רובי גליל, תבור, הוא קנה רובי גלבוע, הוא קיבל מקלעי נגב. למה צריך מקלעי נגב בשכונות עוני בפיליפינים? במשך שנים ארוכות ניהלתי מאבק משפטי לחשוף את המסמכים של משרד הביטחון מהיצוא הביטחוני הישראלי בזמן הג'נוסייד ברואנדה, אבל גם בזמן מלחמת האזרחים בבוסניה. העדויות על הרג אזרחים המוני במשטרים דיקטטוריים, שנעשה בנשק, תחמושת ואימונים כחול לבן, ובדחיפה של לוביסטים מהתעשייה, הובילו למחאה האזרחית שקיבלה תנופה לפני הבחירות לכנסת. אני לא רוצה נשק לרוצחים. אני לא רוצה נשק לרוצחים. אני לא רוצה נשק לרוצחים. אחד הפעילים הוא אלי יוסף, שהתפרסם בתקרית בהפגין מול בני גנץ. הוא בא אליי בהתנסות ואמר, אנחנו נעשה דברים טובים בשביל העם. נפגשתי איתו פעמיים מחוץ לבית שלו. הוא אמר דברים כמו, אנחנו לא נמכור, אנחנו לא נעשה. מצד שני, הוא לא התחייב. רוב חברי הכנסת, אין שמן של מושג מה קורה, זה לא אישו. והרבה מהרעיון זה להפוך את זה לאישו. מה הם צועקים? די לסחר בנשק! עיקדם השעה בבורמה! 50,000 נשים וילדים נרצחו בדרום סודן עם נשק שלנו! מאבקים באופן כללי? צריך פרובוקציה. צריך משהו שיגרום לאנשים בכלל להקשיב. אם צריך בשביל זה לצאת הזויים שצועקים בכנסים, בסדר, אז נצא הזויים שיוצאים בכנסים. מסקר אמריקן פרנד סרוויס קומיטי עולה נתון מפתיע. מעל ל-70% מהישראלים מוכנים שישראל תפר את החלטת האום, אותה החלטה האוסרת יצאו נשק למדינות מפרות זכויות אדם, כל עוד התמורה לכך היא כסף. הגענו לפה, הקמנו מדינה ושכחנו מה עברנו. כלומר, שאתה נזכר בהרגשה של סבל, זה מעורר חמלה. וזה בעצם מה שחסר היום בציבורית הישראלית, חמלה. כי אנשים מאוד מאוד דואגים לאוקיי, אנחנו, זה העניין הזה של לעולם לא עוד לנו. כמו שהיה צריך לא לעזור לנאצים בשום צורה או דרך מבחינת סחר בנשק, גם ג'נוסיידים אחרים, זה בורנדה, יוגוסלביה, אנחנו לא יכולים לקבל את זה. עוד לא נגמר חודש אפריל וכבר עתרת 12 פעמים לעליון. רוב הפעמים זה נגמר או בדחייה על הסף, או בקביעה שמדובר בפגיעה בביטחון המדינה, או בצו איסור פרסום. זה לא מכריך את המאבק שלך עם איזשהו מקום? אני חושב שיש חשיבות להראות שהמקרים הם לא חורגים. זאת אומרת שיש מדיניות של ייצוא ביטחוני לכל המשטרים האלה. כל מקום שיש פשעים נגד אנושות וג'נוסייד, ואני מגלה שישראל מעורבת שם, זה בכלל לא שאלה של שיקולים. אני רוצה לפעול כמה שיותר מהר בשביל לעצור את זה. אז אם הייצוא לאותם משטרים אפלים הוא לא ביזנס גדול, מה האינטרס של מדינת ישראל לאפשר אותו? על זה ענה לא פחות מאשר ראש הממשלה. אנחנו נמצאים בעולם של אומות. האם יש כמה מדינות, אפילו מעצמות גדולות, שיש לנו אינטרס ברור לקיים איתם קשרים, חרף זה שזה לא בדיוק דמוקרטיות כמו לוקסמבורג. אבל אני יכול להגיד לכם שיש לנו אינטרס עצום לקיים איתם את הקשרים הללו וגם לטפח אותם. מבחינה עובדתית, אמפירית, השיטה הזו של למכור נשק תמורת הצבעות באום, היא מעולם לא עבדה. יש מקרים חריגים, כמו למשל ממשל קגאמה ברואנדה, וגם ישראל אומרת לקגאמה, שהוא אחד המנהיגים היחידים שהיחסים הבילטרליים בין המדינות באים לידי ביטוי גם בפורומים הבינלאומיים. הממשל של פול קגאמה ברואנדה הוא אחד המשטרים שעברו את הזעזועים הגדולים ביותר בשנים האחרונות. חודש צוינו 25 שנים לרצח העם במדינה, בו נהרגו כ-800,000 איש. ישנן עדויות רבות לפיהן ישראל מכרה נשק גם למשטר בני האוטו שאחראי לטבח, וגם לקגאמה, שתפס את השלטון לאחר הטבח. את ישראל לא מעניין מי נמצא על כס השלטון. כל מי שנמצא, כל עוד שהוא מקדם את האינטרסים של ישראל, ישראל עובדת איתו. מבחינתך המטרה הסופית שאולי תביא באמת לסיום העזרה הישראלית, נקרא לזה, למחירת נשק? אני חושבת שאיזושהי חקיקה בנושא תהיה אבן דרך חשובה, שאני חושבת שאנחנו מאוד דוחפים לכיוון שלה. בשביל שיקרה שינוי חקיקה,
אז צריך שיהיה שינוי במודעות הציבורית, כי פוליטיקאים בדרך כלל פועלים כאשר הם מרגישים שהנושא מעניין את ציבור הבוחרים שלהם. או לגויים או נשק לרבי מרצחים. אז רגע לפני יום השואה, אולי כדאי שהמנהיגים שלנו ייתנו שוב את דעתם על לקחי השואה. כי כמו שאמרה סער, לא עוד זה לא עוד, ולא לא עוד לנו.